FDA אישר אמש לחסן ילדים בני 5 עד 11 בחיסון של פייזר לקורונה, לאחר המלצת המומחים שהחיסון יעיל ובטוח. ביום חמישי ידון הצוות לטיפול במגפות על החיסון כאן אצלנו. לראשונה זה יהיה בשידור חי, כלומר, חלק יהיה בשידור חי. אז האם החיסון לילדים מסמן את סוף המגפה? ומהן הדילמות שעומדות בפני מקבלי ההחלטות באישור החיסון? איתנו שתיים, פרופסור רבקה כרמי, רופאת ילדים וחברת המועצה הציבורית למשבר הקורונה, ודוקטור עדי קליין, מנהלת אגף ילדים בבית החולים הלל יפה. שלום רב לשתיכן. שלום. שלום וברכה. אני בטוחה שתיכן מסכימות אותי שלחסן ילדים בגיל 5 זה קצת, זה אופרה אחרת ממה שהיה לנו עד עכשיו. כלומר, זה יהיה הרבה יותר קשה. לדעתי בהחלט. כן ולא. ילדים רגילים לכל נושא החיסונים, ואנחנו מורגלים בחיסון ילדים בחיסוני שגרה, ואולי זה יהיה סוג של חיסון שגרה. כן, אבל זה לא חיסון רגיל, כי את החיסון הרגיל נגד האדמת, חצבת או מה שזה יהיה, מקבלים כבר דורות על דורות על דורות על דורות, וזה חיסון שניתן פעם ראשונה, והאישור שניתן לו ניתן באישור חירום. השאלה אם... האם זה לא באמת מצב אחר, פרופסור כרמי? כן, זה מצב אחר לחלוטין. קודם כל, בדיוק בגלל שאמרת, הניסוי של פייזר, שבעקבותיו קיבלו את אישור החירום ל-FDA, הוא בדיקה או מחקר מאוד מאוד מוגבל, על 1,500 ילדים שקיבלו חיסון, על 700 כאלה שלא קיבלו, מעקב במשך חודשיים. זאת אומרת, והיעילות דרך אגב נבדקה, לסימנים של מחלה, לא למחלה קשה, כיוון שמחלה בילדים איננה קשה, ולכן לא צפוי היה שיופיעו מקרי מחלה קשה בילדים. לכן על סמך נתונים שכאלה, קשה לדבר אחד על יעילות נגד מחלה קשה, אבל בעיקר אי אפשר לדבר על בטיחות של החיסון. כל תופעת לוואי שתגיע בשכיחות של יותר מאחד ל-1,500 או אחד ל-2,000, לא תתבטא, לא התבטאה במחקר הזה. וכשמדובר בילדים, שזה באמת מה יש להורים יקר יותר מאשר ילדיהם, המחשבות פה יהיו מאוד מאוד מאוד... אז מה שאת אומרת, בעצם בכלל כל המחקר הזה הכיל 1,500 ילדים. זאת אומרת, יכול להיות תופעות לוואי שהן יוצאות מטווח המספרי הזה, ועליו אנחנו לא יודעים עד שלא התחסנו כמויות גדולות של ילדים. ושהמחקר הזה בעצם לא מספיק כדי לתת אינדיקציה שאפשר לחסן ילדים בני 5-11. מה את אומרת על זה, דוקטור קליין? אז ראשית, אני רוצה לומר שקטונתי בפני המומחים שישבו ב-FDA שבוע שעבר ביום חמישי והתלבטו. אז אילו הייתה החלטה קלה ופשוטה, היא הייתה נעשית ביתר קלות ולא היה צורך בדיונים ובהתלבטות, ובסיעור המוחות שקיים שם וגם קיים אצלנו, והתקיים אצלנו באופן פתוח, חלקית, רובו, ביום חמישי הקרוב. אבל בסופו של דבר אני חושבת שאני כאן על תקן רופאת ילדים, קלינאית שמטפלת במטופלים. ואני חושבת שיש ארבעה נושאים עיקריים או נקודות עיקריות של אליהן אנחנו צריכים להתייחס כשאנחנו בוחנים את הצורך בחיסון הזה ואת המשמעות שלו לכולנו okay. בעולם שלנו okay. היום. הראשונה היא אחת, האם בכלל מחלת הקורונה היא בעייתית בילדים? והאמירה הזאת הגורפת, שגם אני הייתי שותפה לה, שקורונה היא לא מחלה שהיא משמעותית או פוגעת בילדים, הולכת ומתפוגגת, כי אכן אנחנו נמצאים... כמה ילדים בני 5? אז אני רק אסיים את המשפט הראשון, לפחות. אז גם אני חושבת שזאת... הנגיף הוא נגיף חדש, וגם בעקבותיו יש תופעות חדשות. ואם פעם אמרנו שבאמת קורונה עושה, הראתה לי דוקטור קרמי, 0.2% תמותה בארצות הברית לילדים מקורונה, זה באמת מספר נמוך. אבל לא לשכוח שיש מחלה נוספת, שנקראת PIMS, שזו מחלה דלקתית, שקורות לילדים שחלו, ואולי אפילו חלו באופן אסימפטומטי, ואני שטיפלתי גם בכאלה וגם בכאלה, כלומר בכאלה שהיה להם תופעה דלקתית אחרי מחלה, כשהם לא היו מודעים לה, לעומת ילדים שיש להם תופעת לוואי של החיסון, אפילו מיוקרדיטיס, אז לא התופעה הזו... אבל אנחנו לא יודעים את התופעות של אחרי החיסון, כי בדקו אותם רק לחודשיים. אז קודם כל, התופעות שבדקו לאחר החיסון, בקבוצת גיל מסוימת, במחקר הזה,
בדקו רק למשך חודשיים על 1,500 ילדים, אבל גם בארץ יש לנו נתונים של קופת חולים מאוחדת שמראים חיסון בקבוצות סיכון. אז בוא ניתן לפרופסור קרמי לענות לנקודה הזאת. כן. כן, אני לא מזלזלת לרגע אחד בחשיבות והרצינות של פימס וגם של לונג קוביד. אלה דברים אמיתיים שקורים. מאידך, אלה מצבים נדירים. מצבים מאוד נדירים, לשמחתנו הרבה במערכת רפואית כמו שלנו, הטיפול בפימס יוצא מן הכלל, כל ילדים מלבד ילד אחד בגיל 16 חזרו לעצמם בריאים, אני מקווה שישארו גם בריאים, אבל יש דבר נוסף, אנחנו יודעים היום, מה שלא ידענו קודם, שהיעילות של החיסון במניעת הדבקה, היא הרבה פחות ממה שחשבנו. החיסון הזה מאוד יעיל נגד מחלה קשה, אבל לא נגד הדבקה, כי אנחנו רואים שמחוסנים גם מדבקים וגם מדביקים. מכיוון שפימס וגם לונג קוביד יכולים להופיע בילדים שלא חלו בכלל, שהיו אסימפטומטיים, אז מה נעשה בחיסון? עם החיסון, עם ילדים מחוסנים יכולים גם הם בסופו של דבר לחלות בפימס, אז לא עשינו הרבה. זאת אומרת, המחשבה של החומרה של המחלה היא נכונה, אבל הטיפול על ידי חיסון... לא אני יכולה להעריך, פרופסור קמי, שאם היו לך ילדים בגיל הזה, לא היית מחצנת אותם. אני אומרת כך, ילדים בסיכון, וישנה קבוצה של ילדים בסיכון, קבוצה מוכרת בכל הרופאים, רופא ילדים, רופא משפחה, קבוצה מאוד מוגדרת שילדים נמצאים בחיסון, בסיכון למחלת קורונה רצינית, ואותם צריך לחסן. אני אומרת דבר נוסף, אם יש ילדים שבמשק הבית שלהם, יש אנשים שלא חוסנו מסיבות רפואיות, כן? כי יש להם מחלות קשות. כדי להגן עליהם גם לחסן את הילדים. נכון. אבל באופן כללי, אני גם, דרך אגב, רינה, אני גם בעד הורים, שאחרי שהבינו את המשמעות, רוצים לחסן את הילדים, אני גם בעד זה. אני נגד התו הירוק. נגד להפעיל סנקציות, זה לא כוח, כן? אבל זו כפייה. לא להפעיל צעד תו ירוק, לא לחייב אותם בבדיקות, לתת להמשיך. לא על ילדים ולא על מבוגרים. מיוחד לגבי ילדים, כי הסנקציה הזאת תגרום להורים לחסן שלא מרצון. את בטח תחסני את הילדים שלך, אני לא יודעת כמה הם. הילדים שלי כבר גדולים ומחוסנים, ואנחנו נדבר כבר על הנכד שלי, אבל אני רוצה לומר... חמתי לך על הדרך. תודה. אבל אני רוצה גם להתייחס למה שאמרה פרופסור קרמי, ואני חושבת שיש חשיבות גם... להתייחסות האישית, למצב שבו הילד שלך חלה ולא ידעת והוא יכול לפתח מחלה, שנכון להיום, אני מסכימה, אנחנו לא יודעים האם החיסון יכול לפתור אותה, אבל אנחנו יודעים שנכון להיום אף אחד מהילדים שחלו בפימס הוא לא חוסן. והילד הזה שנפטר, אילולא הוא אולי היה מחוסן, יכול להיות שלא היה נפטר, זאת שאלה שאנחנו צריכים לטעול על קנקנה. ונושא אחר הוא באמת הנושא הרחב יותר של כל ה... של כל העולם שלנו, האם אנחנו נוכל כן אולי למגר את הקורונה על ידי חיסון שכבת ילדים שבה תופעות הלוואי הן באמת זעומות. גם בלי חיסון ילדים. אני רק מבקש לומר, אנחנו לא נמגר את המחלה. את הווירוס הזה לא ממגרים. הווירוס הזה יחיה בינינו, אנחנו צריכים לדעת לחיות איתו. לחיות איתו אומר לצאת לחופשי, אומנם היא מגבלות חיוניות כאלה ואחרות. חיסון ילדים... לא יעשה את זה. אומרים, לחסן את הילדים להגן על הסבא והסבתא. הסבא והסבתא מחוסנים בשלוש מנות, ואם הם לא מחוסנים, שירוצו להתחסן. הילדים הם לא אלה שידביקו אותם. אנחנו יודעים את זה. גם לא יהיה חיסון עדר. אנחנו יודעים בחיסון שהוא לא, ובבירור, שהוא לא מגן מפני הדבקה באופן אופטימלי, אי אפשר להגיע לחיסון עדר. אז כל ההנחות הללו הן הנחות לא... אוקיי. לא הייתם אומרת מוטעות, אבל לא נכונות. מה שצריך באמת להיות באמת מאוד נקודתי ולראות איפה אפשר להטיב. אבל אני רוצה, דוקטור קליין, לשאול, את פוגשת הורים. יש התנגדות של הורים לחיסון, בוא, זעתות בין חמש, משהו שאתה לא בטוח, שלא עשו את זה לפניך, שלא עשית את זה לילדים הגדולים בגיל שלו. יהיה קשה לשכנע הורים, לדעתי הרבה יותר. אני חושבת שזאת בדיוק השאיפה שלנו כאיגוד רופאי ילדים,
בעצם, בזאת אנחנו מסכימות, אני חושבת שזה צריך לבוא מתוך הבנה של הרציונל, שמה אנחנו רוצים למנוע וכמה אנחנו רוצים להיטיב עם הילדים שלנו, ולהסתכל גם בעצם שנה וחצי אחורה איפה היינו בעולם לפני החיסונים, וכמה בהתחלה דאגנו על חיסון המבוגרים, דאגנו על חיסון הצעירים יותר, דאגנו על הילדים בני ה-12. אבל התינוקות האלה זה משהו אחר. אבל אני חושבת שאנחנו... יש לי תחושה כזאת. אני חושבת דווקא היום רבים מההורים רוצים לקחת לידיהם את היכולת להגן על הילדים שלהם, ואני חושבת שזה תודה רבה. תודה רבה לכם על הדברים. תודה רבה. אני חייבת להגיד שאני בעצמי חצויה בעניין הזה, אבל למזלי אני לא צריכה לקבל החלטות. תודה רבה, פרופסור קרמי ודוקטור קליין. אנחנו...